תמיד מסתלבטים על דוגמניות שהעבודה שלהן קלה, כיף נטו, תהיו יפות ותחייכו קצת למצלמה. זה לא שהן פועלות במפעל עופות או מורות בבית ספר, כן? זה נכון, אבל לפעמים גם צילומים יכולים להפוך לאתגר הישרדות של ממש. תשאלו את עומר נודלמן, בר ביטן הצטרפה אליה לצילומים בקפריסין. וקיבלה תזכורת שלא הכל נוצץ מאחורי הפריים המושלם. הבלונד המתבדר ברוח והמבטים המצועפים על הסלעים של פאפוס, הכל כאן בעצם בא למכור לכם חופש. עדיף כמובן שיהיו לכם גם 12,000 יורו פנויים ללילה במקרה הספציפי הזה. מלון יוקרה עם נוף משוגע שמשקיף מגבוה על הים, בריכה פרטית, מעלית שתעזור להתנייד בין המפלסים, רק שלא תתאמצו בחופש שלכם, וגם מועדון סודי שמתחבא עמוק עמוק באדמה. מה? לא! אתם רציניים איתי, כאילו? אני לא מאמינה. בוא נעשה פה קצת אקשן, עזבו, סגרו את המצלמה, זה לא לטלוויזיה. כבר כשהיא אמרה את זה, היה ברור לכולם וגם לה שאף מצלמה לא תיסגר כאן, להפך. עומר נודלמן נשלחה לעשות מה שדוגמניות עושות, להצטלם, כך שהיא לא מתאפקת ועולה לראשונה בחייה על עמוד, אז תהיו סלחנים. אוקיי, רגע, אבל חצאית, זה לא מסתדר לי. איך עושים את זה? זה נראה סקסי? אוקיי. די, זה צריך לראות סקסי, זה לא קורה. עם הבגד של הצילומים מקודם זה פחות עובד, אולי זה הזמן להחליף למשהו יותר נוח. אוקיי, הבנו את זה. בואו נמשיך. רק שעוד לא גמרנו עם האתגרים, עם כל הכבוד לעמוד, יש את אתגר הביקיני. וגם זה לא העניין. זה הכל בשביל הקבלי, נכון? כי מדובר בבריכת קרח בטמפרטורה קבועה של 7 מעלות, שאמורה להמריץ את הדם ולעשות טוב לאור וללב ולאנטי אייג'ינג או שקר כלשהו אחר. בקמפיין הזה, איזה אטרקציות. מסתובב. מזל שבסוף יש ג'קוזי להתחמם בו. עומר נודלמן יודעת את העבודה. אין יותר כזה דבר סתם דוגמנית. צריך להבין את הרגע ולייצר כל הזמן תוכן לעוקבים שלה ברשתות. הפיד שלה באינסטגרם מלא ברגעים פוטוגניים מחופשות מסביב לעולם. אני יכולה להגיד שכשאני נכנסת לחדר במלון, אז דבר ראשון אני בודקת תאורה. דבר ראשון אני בודקת זוויות, מה אני יכולה להוציא מהחדר הזה. אם החדר הזה לא לטעמי, אז אני מחליפה החדר. זה מאוד חשוב בעולם האינסטגרם. היום מאוד, כאילו, זה מה שכאילו בנות מחפשות. גם אני נופלת בפח הזה, חד משמעי. ואיך זה עובד בפועל? מי מצלם? נגיד התמונה באמבטיה. עידו, מה זאת אומרת? יש רינג, את מעמידה עם טיימר 10 שניות, וזה כאילו הכי פייק בעולם. כאילו, אין יותר פייק מזה. אם אנחנו כבר באנגלית, אז הפייק הזה מביא הרבה טראפיק ואנגייג'מנט וקומנטים.
היה את הסרטון הזה שהיא העלתה מחופשה שלה ושל הערוץ של העידו במלדיבים. נדבר על זה, נחשוף את זה, זה סרטון שכבר הוסר מהאינסטגרם. זה היה רעיון של עידו. התגלשתי במגלצ'ה, וזה היה סרטון מאוד מאוד ויראלי. פרי, חופשייה ומושרת. ולמה הוא הוסר? למה הוא הוסר? כי אמא שלי ביקשה את זה למולדת שלה. באמת? כן. יאללה, די, עומר. ואבא שלי רואה את זה, ואמא שלי רואה את זה, וסבתא שלי, וזה כאילו... היא כבר לא שם. אז שעידו לא יביא יותר רעיונות. שעידו להמציא להמצאות ושיפסיק עם הקריאיטיב. היא ועידו ברניקר, איש עסקים בן 36 שעובד על הקו תל אביב, דובאי, ניו יורק, מאורסים כבר הרבה זמן, עכשיו היא סוף סוף מדווחת על חתונה כפולה בארץ ובקריבים, באירוע ל-100 איש ממש ממש קרובים שיבחרו בקפידה, אבל זה יקרה רק בקיץ הבא. החופשה הזו היא עבודה עבורה, קמפיין שנועד לקדם את יעדי הקיץ של ארקיע. גם את יכולה להשקיע בשביל תמונה יפה. הרבה! על הדרך ההפקה זורמת איתה למשימה פרטית קטנה של טרש דה דרס. האירוע הזה שהתחבב מאוד על קלות לעתיד, להיכנס לסמלה לבנה רגע לפני ששוברים את הכוס ולהרוס אותה, והכל מתועד. כשאלוהי החתונות כנראה החליט שכל הסיפור הזה לא בא לו ממש טוב, או שחבר שלו, אלוהי האינסטגרם, רצה שהתמונה תהיה עוד יותר מיוחדת וקיצונית, שלח מישהו מהאולימפוס, בכל זאת זה לא רחוק, ותוך דקות השמש של קפריסין מתהפכת והופכת לסערה. ומי כמו עומר יודעת שאם אלוהים נותן לך לימונים, למה לא תעשי מהם לימונד הברד? שבחיים לא קיבל דרש ודרש להגדיס. אני חושבת שקיבלתי פציעות מברד, קיבלתי כוויות קור. מה? אני לא מאמינה למה שעברתי. את קולטת כאילו מה זה היה? אני לא מאמינה. היי גיא, ובמקרה הזה, ביי גיא. אתה מבין שאני חיה בשביל הרגעים האלה, נכון? אני נהניתי כל כך, תודה עומר. באמת, אני אומרת, בוא נצא בסדרת כתבות. זה היה משהו... מטורף! בוא נצא בסדרת כתבות, כל שבוע נשלח כוכב אחר ליעד אחר, ונראה אותו עובר כאילו סדרת התעללות כזאת. אוקיי, מוזמנת אגב להתנדב לצאת... תרומת חדש, אני אומרת לך.